מיד במעצבים שיפוץ, תוכנית מעוצבת במיוחד, ונתחיל עם מעצבת חכמה שלקחה דירה והפכה אותה לגאונית. אם אתם בצפון, כדאי מאוד שתשתו קפה באחד מהמקומות המיוחדים והמעוצבים ביותר שיצא לכם להיות בהם. גבירותיי ורבותיי, מהפך. איך הופכים בית אחד לבונבוניירה אמיתית? ולסיום, מקום שיהפוך את החלומות שלכם למציאות. ריהוט, קסטום מייד. איך אני אוהב. מעצבים שיפוץ, מתחילים. יעלי, אני מזמן לא הייתי בבית של מישהי שאני לא מכיר, ושאני מרגיש שאני מכיר אותה כל כך טוב. באמת, תקשיבי, זה... קודם כל, יש פה אישיות של בן אדם, ויש פה עיצוב מדהים, ואני מקנא בך שעבדת איתה. קודם כל, זו באמת גם הלקוחה וגם הלקוח. שני בעלי הזוג הם אנשים מקסימים, חמים, והבית ממש משדר אותם. ממש. מאוד מאוד. וזה היה מאוד מאתגר, גם להביא את כל הרצונות שלהם, וגם להכניס את זה לדירה. כי הם באו מבית מאוד גדול. הם באו מבית גדול, זה ברור לי, כי אני רואה את הפריטים, וברור לי שאתם ליקטתם, נכון? נכון. אז זה היה עבודת אוצרות. כן. כי יש כבר אוסף גדול, וצריך לבחור מה מתאים, לאן, ואיך זה ישתלב עם החדש. תגידי לי, מה קורה פה עם הספרייה הזו? אני יכול לשאול? אני מפחד להזיז, אבל אני יכול? אתה יכול. זה זז, נכון? עם שתי ידיים, כן. וואו! זה זז ומסתובב. טוב. זה הפיצ'ר המרכזי של הבית. הנה, אני נזהר רגע עם השטיח, אני נזהר, אני עושה את זה יפה, הנה ככה. פשוט שמתנדב. אני עושה יפה. טוב. מאיפה הרעיון הזה? קודם כל, אחד הדברים שאני מאוד מאוד אוהבת לעשות זה להכניס בכל בית טוויסט. למצוא, כמובן שזה תלוי בלקוחות. הם זרמו איתי מאוד, מאוד אהבו את השוני, את היצירתיות. מה שביקשנו פה זה בעצם ליצור חלל שהוא דינמי, שהוא משתנה, שהוא יכול לגדול ולקטון. ככה שרציתי לתת את כל הפונקציות האלה של סגור, פתוח, חצי פתוח. זה נותן ממש אפשרות, כאילו, זהו, לעשות את זה מודולרי לגמרי, וזה כל הזמן נשאר מוצב. נכון. הוא נראה טוב מכל הזוויות. ממש ככה. זו ספרייה דו-צדדית. מבפנים היא משמשת את חדר העבודה, מבחוץ את העיצוב, וכמובן המון אחסון. אני כל היום הייתי משחק עם זה, אם הייתי גר פה. באמת, אבל כל היום. זה גם זז? כן. יאו, זה... ככה נראית גאונות. כמה אנשים שאני הייתי מחביא בחדר הזה. בואי תשבי איתי רגע. אז מה קורה ככה באופן כללי? ספרי קצת עלייך. מה את הכי אוהבת לעשות? וואו. אני מאוד מאוד אוהבת לתכנן, ולראות איך אני מצליחה לשפר את איכות החיים של מי שהולך לגור בבית, כבר בשלב של הסקיצות הראשוניות. זה דבר שמאתגר אותי, מרתק אותי וגם מרגש אותי. מאוד אוהבת. כאילו, אז אתה להתחלה יודעת איזה דברים הולכים אחר כך להטריף את הלקוח. ממש. מההתחלה אני כבר מראה ללקוח, גם בתלת ממד ודו ממד, מה הולך להיות. מה שאני עושה לפני שאנחנו מתחילים לתכנן, זה להכיר לעומק את הלקוח. זה מאוד חשוב לי, כי אני תופרת בית שהוא למידות שלו. אני רוצה לדעת מה הוא אוהב, מה הוא לא אוהב, מה הוא ממש לא מוכן שיהיה בבית שלו, זה גם חשוב. ובאמת, איך אני יכולה לייצר את הבית שהוא יהיה כמו טביעת אצבע. שהאישיות של הלקוח ממש תצא החוצה, תקרין. כמו שאמרת, נכנסת לבית והרגשת שאתה מכיר אותה. כן, ממש. זה משהו שאני מאוד אוהבת לעשות. וככל שאנחנו עושים את עבודת התכנון יותר מעמיקה, אז זה יותר קל לדייק בבחירות אחר כך. יש עוד מקומות להבריק? כאילו, באמת, זו הברקה. בכל בית מצליחים לעשות את זה? תראה, לפעמים זה מתבטא בדברים שהם לא בהכרח בתכנון או בנגרות, לפעמים זה גם מתבטא בשילוב סגנונות מסוים. למשל, היה לי זוג לקוחות שהבעל מאוד מאוד אוהב מודרני, והאישה דווקא מאוד מאוד אוהבת כפרי, והחוכמה הייתה איך לשלב את זה בכזאת צורה שזה יזרום בבית ולא ייראה כמו שני בתים שונים. כן. אז עשינו את השילוב, בחרנו לאיזה חלל יתאים מה, וזה תהליך מורכב ומאתגר, והוא ממש כיפי. ובסוף יוצא דברים נורא יפים. נכון. נורא מיוחדים. אני חושבת שמה שהופך בית למיוחד, קודם כל זה באמת שהאישיות של מי שגר שם תצא החוצה, כי אין אף בן אדם שהוא דומה. נכון. אני לעולם לא עושה קופי-פייסט בין פרויקט לפרויקט, אני תמיד מחפשת מה מיוחד, מה אני יכולה להוציא מהבית. ויש פה חדר שינה קסום. נכון, חדר שינה שאני קוראת לו בסגנון כפרי אנגלי,
יש שם את הטפט שהוא באמת נותן את האופי העדין ואפילו טיפה ילדותי, שמחמם ככה את הכל והופך את זה באמת למקום כל כך אינטימי. קסום. וקסום וחמים. רואים שהם נורא שמחים ומאושרים פה. מאוד. אחרת הם גם לא נותנים לנו לצלם תכלס. תודה רבה לך, אהובה. תודה רבה, מופיק. אני לוקח איתי עוד עגבניה להתראות. להתראות. ביי.